אחד הדברים שהצדיקים מלמדים אותנו זה מושג של נקודות טובות. שואלים, מה הכוונה שאדם מתחזק בנקודות טובות? מה זה המושג הזה נקודות טובות? אומר רבי נחמן, דבר גדול מאוד בדבר הזה. נקודה טובה זה מעשה טוב. למה זה נקרא נקודה? שאפילו זה מעשה טוב קטן, זה פועל הרבה מאוד. כמו שאמרנו, הרבה פעמים דיברנו על הנקודה הזאת, שהדור שלנו זה דור של הסתרה מאוד גדולה. זה נקרא עקבתא דמשיחא. לכן, בדור שלנו מאוד קשה להתחזק בכל דבר טוב. ובשמיים מעריכים את מעשיו של האדם לפי הקושי. לכן רבי נחמן גילה וחיזק אותנו בעוד בדבר הזה, שאפילו אדם יעשה דבר קטן. נראה, לנו זה נראה דבר קטן, אבל בשמיים זה לא דבר קטן, זה דבר גדול מאוד. נקודות טובות, כשאנחנו עושים מעשים טובים, הנקודות הטובות, המעשים הטובים, הם נובעים מאיזה מקום פנימי בתוכנו. מה זה המקום הזה? זה נקרא הנשמה האלוקית שבתוכנו. כל מעשה טוב שאדם עושה, זה מעורר את הנשמה האלוקית. לכן, הרבה פעמים אנחנו צריכים ישועות בחיים שלנו. מי לא צריך ישועות? בפרט בדור שלנו, באין ספור בחינות. מי בפרנסה, מי בשלום בית, בחינוך ילדים, בזוגיות. כולנו צריכים היום הרבה הרבה ישועות. הרבה פעמים אדם עם עצמו לא מסתדר, שזה הבעיה אולי הכי גדולה, שאדם עובר את כל תהפוכות הנפש. מה יכול לעזור לנו במקומות שאנחנו נמצאים זה, שאנחנו נתחבר, נזכה להתחבר עם אור השם בתוך המציאות שלנו. אור השם זה בחינת עוז וחדווה במקומו. פתאום האדם מרגיש שמחה, פתאום גם אדם מתעורר מהמציאות שבה הוא נמצא. השאלה איך אנחנו עושים את זה? אומר רבי נחמן, נקודות טובות. אל תחפש דברים גדולים, אל תחפש הרבה דברים. תיקח דברים קטנים ואותם תעשה. דברים קטנים טובים, אותם תעשה. אחד הדברים החשובים ביותר בדור שלנו, באמת זה בכל הדורות, רק בדור שלנו זה מודגש יותר. זה העניין של שמירת הלשון. מה זה נקרא שמירת הלשון? צריך לשמור על הלשון? כן, צריך לשמור על הלשון. שלא תדבר לשון הרע. מה זה לשון הרע? לשון הרע זה לשבת ולפטפט על מישהו. הוא לא בסדר בזה, הוא עושה ככה, וכל העניין של הרכילות והדיבורים על אחרים. אנחנו, יש יצרה גדול מאוד בזה, אבל אנחנו לא יודעים כמה זה מקלקל וכמה שפע וכמה ישועות אנחנו מפסידים בגלל הלשון הרע שאנחנו מדברים. לשון הרע, כתוב בחפץ חיים כותב, זה לא רק לדבר דבר שקר בגנות השני. גם אם זה דבר אמת, אם זה בגנות השני, גם זה לא לדבר. אם זה לא לתועלת. על פי רוב זה לא לתועלת. מה זה משנה עכשיו? יושבים שתי חברים ומדברים על מישהו שלישי, הוא לא בסדר בזה, הוא לא בסדר בזה, וכן הלאה, ותראה איך הוא מתנהג, ותראה איך הוא נראה, וכן הלאה. מה אכפת לכם? למה לקחת בן אדם ולדבר עליו? בין אם זה אמת, כל שכן אם זה שקר, גם אם זה אמת. פה אנחנו צריכים לדעת יסוד מאוד גדול. ברגע שאדם מתחזק, ושומר את הדיבור, בפרט, לא לדבר על אף אחד אחר, שום דבר רע. למעשה, האדם פותח צינור של שפע וישועות נוראיות, האדם פותח לעצמו. מדוע? כי כל דיבור שאנחנו מדברים כנגד מישהו עושה מחסום, עושה מסכים. יכול להיות שמגיע אלינו, צריך להגיע אלינו משהו, ברוחניות, בגשמיות, בממון, אי אפשר לדעת. ברגע שאנחנו מדברים לשון הרע, מתחילים לדבר אחד על השני, אנחנו עושים מסכים שהשפע הזה לא יגיע אלינו. לכן, דבר ראשון, זה אחד המצוות הכי גדולות של התורה. להסתכל על השני בעין טובה, לרחם עליו, למה לשבת ולדבר על מישהו אחר? אז קודם כל זה מצווה כפשוטו, זה הנהגה נכונה, זה מידה טובה. דבר נוסף שנזכור, כמעט כל השערים לפתוח, כל המפתחות לפתוח את כל שערי הישועה והשפע תלויים בשמירת הלשון. אדם ששומר את הלשון, הוא פותח לעצמו הישועות בכל נושא שהוא צריך. אם זה רפואות, אם זה בפרנסה, אם זה בשלום בית, בכל דבר ודבר. היום ראיתי סיפור, סיפר את זה אחד מגדולי הפוסקים של הדור, הרב יצחק זילבושטיין. הוא סיפר שהיה ילד בבית ספר, ספר דתי, והילד הזה חלה במחלה מאוד מאוד קשה. כמה שניסו הרופאים וטיפולים, לא הצליחו. היו מטפלים בו, תקופה היה בבית חולים, תקופה בבית.
פעם אחת בזמן שהוא היה בבית, הוא הלך לבית ספר, וכולם הבינו, היה מעשה שמישהו, ילדים לא מבינים, אחד הילדים מאוד פגע בו, מאוד העליב אותו, והילד, המעשה היה שהילד צייר ציור, והילד הזה בא וזלזל מאוד בציור שלו, וקרא לו וזרק את הציור. הוא בא בצער מאוד גדול, אותו ילד חולה שצייר את הציור היה בצער מאוד גדול, ושאבא שלו ראה את הצער שלו, הוא התחיל לחקור אותו, ואז הוא סיפר לו מה שקרה. אמר לו, אבא אמר לו, אתה צריך ללכת לספר את זה למורה, למורה למנהל, אתה חייב ללכת לספר את זה. אמר לו, אבא, אני לא רוצה לדבר על מישהו אחר, אני לא רוצה לספר סיפור על ילד. אמר לו, אתה צריך לספר את זה. הלך איתו האבא למחרת, אל המורה שלו, וסיפר לו מה שקרה, והוא אמר לו, אני מבקש ממך, תגיד למורה. הילד אמר לו, אבא, אני מבקש מכם, אל תשאלו אותי מי זה הילד הזה. אני מבקש מכם, אל תשאלו אותי מי זה היה הילד. למרות שהם אמרו לו שזה מותר על פי ההלכה, וזה בשביל מצוות חינוך, וכן הלאה וכן הלאה, הילד הרגיש בלב שלו, הוא לא רוצה לדבר. באמת, הם כיבדו אותו. אחרי שהם הפצירו בו, כיבדו אותו, הילד התעקש, כיבדו אותו. כך מספר הרב זילברשטיין, שמכיר את הסיפור הזה מקרוב, אומר, לא עבר שבוע ימים, הילד הזה הלך לבדיקה והוא בריא לגמרי. הוא החלים לגמרי. שלחו לרב זילברשטיין, שלחו את השאלה, מה גרם לנס הגדול הזה? והוא שמע את כל הסיפור הזה, אמר הרב זילברשטיין כך, הילד נמנע מלדבר בגנות מישהו אחר, למרות שהיה מותר לו, אבל הוא לא רצה לדבר בגנות של ילד אחר, על ידי זה זכה משמיים, הוא עשה דבר נגד הטבע שלו, הקדוש ברוך הוא עשה דבר נגד הטבע. ריפא אותו בדרך ניסית. זה סיפור אחד, מאלפים ורבבות של סיפורים של אנשים שהתחזקו בשמירת הדיבור, לא לדבר בגנות, לא לדבר על אנשים אחרים, ראו אין סוף ישועות.